נמצאים כאן בקיבוץ כפר עזה, קיבוץ שאיבד למעלה מ-50 נשים, גברים ותינוקות, אבל אני אתן בעצם לתמונות ולתיעודים לספר את הסיפור של מה שקרה כאן. בוא אריק, בוא תראה להם שלב אחר שלב. שימו לב לדלת הראשונה של הבית כאן, שימו לב, הכל מחורר בכדורים, בכלים. בוא ניכנס עוד לבפנים, לתוך הבית, לבית שבו התרחש הטבח האכזרי. תראו את כל הקיר הזה מחורר לחלוטין, ואם נכניס עוד יותר את המצלמה לבפנים, תוכלו לראות באמת את הזוועה שהתרחשה כאן, זוועות נוראיות שאני לא רוצה להרחיב במילים, התמונות יספרו. תראו להם קצת המצלמה למעלה, תראו מה קורה כאן בתקרה, פשוט לא יאומן. עשרות אם לא מאות כלים ירו פה בברבריות, באכזריות, טבחו פה תינוקות, נשים וילדים, נערים. אבל יש פה עוד תיעודים לא פשוטים בכלל. זה לצורך העניין בית שספג כדורים וכלים ונורו בו משפחות שלמות למוות. יש לנו פה אריק, בוא איתנו לצד השני, שימו לב מה קורה כאן ממש מאחורינו, בית נוסף נשרף לחלוטין. בואו נראה להם את התיעודים. שימו לב, זה קרה כאן בקיבוץ כפר עזה. אנשים פה ניסו להסתגר בתוך הבית, נעלו את הדלתות, והבית הועלה באש על יושביו. אנשים פה נחנקו, חלקם נשרפו, וחלקם ניסו לברוח בעצם מתוך הבית ונורו בכניסה. תראו ממש, כל מקום השחיתו, כל מקום הפילו, כל חלקה טובה. מי שמת בפנים חנק, מי שמת בחוץ כשברח החוצה. ושימו לב מה קורה בחוץ, בואו נלך קצת החוצה, תראו את כל המרחב הזה. זה נקרא שביל המוות, אמיר וליטל, שביל המוות. כל הבתים פה שאתם רואים, מימיני ומשמאלי, כל הבתים האלו ספגו מכות קשות, חלקם הועלו באש, חלקם ספגו יריות, פריצות וטילים, RPG וכדומה, הרס נוראי, חורבן שאין כמותו. באמת תמונות קשות מאוד שאנחנו מראים לכם כאן, הם ממש בשידור חי. לא השאירו אבן על אבן, לא השאירו עץ עומד, פשוט הכל הרסו, שברו, גרמו פה להרס וחורבן, נשחטו פה תינוקות, נשרפו אנשים בתוך הבתים והמדים שלהם. בהחלט תמונות קשות מאוד שעוד יספרו עליהם עוד הרבה שנים קדימה.